בוקר טוב, דניאל. נחכה עוד 2 דקות. אוקיי, אז בוקר טוב לכל הנמצאים, בתקווה שיצטרפו עוד. אנחנו נתחיל את תרגול בוקר שלנו מעבודה על כפות ידיים, ודרכם זה עבודה גם על האיברים הפנימיים של הגוף, גם על איברי חישה, גם על המוח. אני שמתי ביוטיוב, מתנצל מדוברי עברית, את האינפורמציה הזו ברוסית, אבל הנה כאן אני מתקן את הטעות ואני מעביר לכם, ואתם תוכלו במידה ו... אתם לא זוכרים את כל ההנחיות, תמיד לחזור לשיעור הזה, לכל השיעור או לחלק הראשון שלו. זהו. אז העבודה הזו שאנחנו עושים בתחילת השיעור, זה חלק מפנינה, אחד מהפנינים של צ'יגון קסיני, מיועדים לבריאות ושחזור נעורים, והעבודה מתבססת על העובדה שבתוך כפות ידיים, אל תוך כפות ידיים נזרמות מרידיאנים או ערוצים אנרגטיים, וכל אצבע אחראית על איזשהו מרידיאן ובעקבות כך על איזשהו איבר בגוף. אגודל אחראי על מרידיאן ריאות, אצבע מרה על מי הגס, אצבע מה פריקרד או עטיפת הלב, קמיצה מחמם המשולש, שזה מרידיאן שאחראי על אזור התחתון, בטן התחתונה, בטן העליונה, אזור השרפת וחלק העליון של הריאות, וזרת לב ומעדק. תרגילים עצמם לא
זקוקים לאיזושהי מוכנות, לאיזשהו כוח פיזי. כל אחד יכול לעשות אותם מאוד פשוטים, רק להתמיד. אנחנו נתחיל בהכנות, כמו חימום. לכל תרגיל יש חימום, אז גם לתרגילים האלה יש חימום. אנחנו מביאים כפות ידיים, כף יד עם כף יד. אתם יכולים לעשות את זה, כמו עכשיו אנחנו יושבים, אבל אתם יכולים לעשות את זה בעמידה, בישיבה על הכיסא. אתם אפילו יכולים לעשות את זה בבוקר, במיטה, לפני שאתם קמים. אז ככה. מתחילים לשפשף. מגיעים עד לתחושה של חום בין כפות ידיים. מחיית כף. ימין קדימה. ותנועה מהירה חדה מהמרפק דרך האצבעות למעלה. ולשפשף. צד שני. ולשפשף. יד ימין, קדימה, מהמרפק. לכיוון קצות אצבעות. ולשפשף. שמאל. ולשפשף. אוקיי, ועכשיו אנחנו מצמידים כפות ידיים, משלבים אצבעות ומניעים במהירות. צד אחד. צד שני. ליישר ידיים קדימה. אחד ושתיים לאט. להפוך מנוי. אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים. לנתק ומכות עם הקצוות של האצבעות. לנער כפות ידיים. ואנחנו מתחילים. התרגיל נקרא 36 תפיחות או מכות לידיים המיומנות. במקור התרגילים האלה היו מיועדים ללוחמי אושו או טאי-צ'י בשביל לחזק את הידיים, אבל כיום, ומה שאני מציע לכם, העבודה הזו היא עבודה תרפויטית. מקווה שלא תצטרכו לחזק את האגרופים שלכם בשביל להתגונן. אבל אם תצטרכו, שיהיו לכם ידיים חזקות. כל תרגיל מבצעים 36 תפיחות. ראשון, אנחנו סוגרים אגרוף, והמכות הן עם חלק הזה של האגרוף. זה נקרא עין, עין הדרקון. והאגרוף הוא לא חזק. תחשבו שיש לכם בתוך האגרוף זבוב שאתם לא רוצים להרוג אותו, אבל לא רוצים לשחרר אותו גם.
ומתחילים לעשות 36 טפיחות. לא חזק מדי, אבל כן לעשות מכה כזו שאתם תרגישו אותה. אז כמו שאמרתי, כל תפיחה היא מיועדת לשחרר אזור מסוים, לשפר זרימה של אנרגיה באזור מסוים. לדוגמה, העבודה עם אזור הזה היא עובדת על חלק הפנים של הגולגולת, וכל החברים שנמצאים כאן. זה עובד לעיניים, זה עובד לאף, זה עובד לשיניים. מפחית דלקתיות או מרפא את האזורים הדלקתיים, זה עובד גם על כאבי ראש באזור המצח. תרגיל הבא, אנחנו משחררים אגרופים ופותחים אותם עם צד החיצוני ומכה עם צד החיצוני. 36. עבודה על האזור הזה משפרת מצב של הצוואר, מורידה, מפחיתה כאבים בצוואר וגם בעורף וגם בקודקוד הראש. תרגיל הבא, אנחנו מסובבים כפות ידיים ומתחילים לעשות מכות עם חלק הזה של כף יד, בסיס כף יד. אנחנו עובדים כאן על פריקרד או עטיפה של הלב, זה מפחית כאב לב, מונע התקפים, כאבים או לחץ בחזה, מתחילים. ואנחנו עוברים לתרגיל הבא. התרגיל הבא, פה של אריה. אנחנו נותנים מכה עם צד הזה של כף יד, אל אותה צורה של יד השנייה. ומחליפים כל פעם. אחד, שתיים. בתרגיל הבא, דומה למה שעשינו, רק עכשיו אנחנו עוברים על המעברים בין ארבע אצבעות. במכה נכנסים בין אצבעות בין אצבעות ואז מחליפים פאזה. וכל פעם עושים החלפה ועושים 36 כאלה. בבקשה. שני התרגילים האלה הם מזרימים אנרגיה לקצוות של הגפיים, לכפות ידיים ולכפות רגליים. כל מי שסובל
נימול מתחושה של נימוק, איך זה נקרא? כאשר כפות ידיים וכפות רגליים נרדמות, זה יכול לקרות, נגיד, כשאתם יושבים הרבה זמן בתנוחה לא נכונה, או אתם יכולים להתעורר עם החוויה הזו בבוקר, אז התרגיל הזה מזרים אנרגיה ממש לקצוות של הידיים וגם לכפות רגליים. תרגיל הבא, אנחנו מחזיקים כף יד אחת בצורה כזו, ועם אגרוף נותנים מכה במרכז כף יד. אנחנו עובדים כאן על המרידיאן של הלב. התרגיל הזה מאוד עוזר להפחית עייפות, משחרר מתחים וממלא אנרגטית. אז אנחנו עושים 36 צד אחד ואחר כך 36 צד שני. שימו לב שהמכה היא לא עם יד הפתוחה, אלא עם יד המאוגרפת. מתחילים. ומחליפים. ותרגיל אחרון. מכה עם צד החיצוני של כף יד, עם גב כף יד, על גב כף יד, ביד השנייה. אנחנו עושים 36 צד אחד, ואחר כך 36 צד שני. התרגיל הזה משפר תפקוד של כל האיברים הפנימיים, ושל כל חלק האחורי של הגוף. נגיד אתם מרגישים נוקשות, או להפך חולשה בשוקיים, ברכיים, יריחיים, ישבנים וכל המעטפת של הגב דרך הצוואר לכיוון העורף. אז זה התרגיל שיעזור לכם מאוד בלשפר מצב. יד ימין נותנת מכה על גב כף יד ימין נותנת מכה על גב כף יד שמאל. 36. מחליפים. מצוין. אני מציע שתסיימו תמיד את ה-36 מכות לידיים המיומנות באקטיביזציה של האוזניים, עיניים וכליות. זאת אומרת, זה לא הצעה שלי, אבל אני חותם. תופסים אוזניים ובצורה אקטיבית משפשפים מלמעלה למטה, גם מעט מותחים, כאילו מאשרים את האוזניים ויורדים למטה. ועכשיו, כפות ידיים עם כף יד מונחת על העין, לחיצה קלה ושחרור, לחיצה קלה ושחרור, לחיצה, שחרור, לחיצה, שחרור, לחיצה, שחרור, לחיצה, שחרור. מצוין. ועכשיו אנחנו מביאים ידיים לאזור הכליות, ו... מנסים לנשום,
כאשר אנחנו שואפים, אנחנו מתרכזים בכליות, וכאשר אנחנו נושפים, הנשיפה היא דרך הידיים אל תוך הכליות, ונשיפה היא דרך הפה. מצוין. זו הסדרה. מאוד ממליץ לקחת כתרגול קבוע לשיפור מצב האנרגטי כללי, מצב פיזי, מצב רוח. ואנחנו נעבור לעמידה. להצמיד כפות רגליים, להצמיד כפות ידיים מול מרכז בית החזה. עצמו עיניים כמה רגעים. ואחרי העבודה לעצלנים עם הידיים, אנחנו נעבור לסולם המסתר. שואפים בתנוחה, לשחרר ידיים למטה משיפה. זרוק דרך הצדדים למעלה. שאיפה עמוקה לפתוח בית החזה מבט למעלה. כיפור במרפיקים, ירידה לפנים, נשיפה. ליישר ידיים, להוריד אותם עם קצות אצבעות בצדי כפות רגליים, ולהתארך למטה, להיצמד או להתקרב אל הרגליים. אם גב מתעגל, אנחנו עושים את זה בברכיים כפופות. שאיפה, מיישרים גוף קדימה, כפות ידיים שטוחות על הקרקע ואו עוברים לאחור, רגל, רגל, או מעבירים משקל אל הידיים וקופצים לאחור. ומכופפים מרפקים יורדים למטה. מכאן, קצת לקחת אגן למעלה. נשיפה, שאיפה גלישה לפנים, למעלה, להתגלגל דרך הברונות, ידיים חזקות, כתפיים למטה, בית החזה לפנים בין הידיים, לפתוח גרון מבט למעלה. מבט לפנים, דוחפים עם הידיים כאילו מישהו מושך בעצם הזנב, לא שכמות, אלא עצם הזנב, למעלה ולאחור, עד הסוף. מבט לפנים, כיפוף של הברכיים, שאיפה, נשיפה או רגל רגל או קפיצה. להצמיד רגליים, להתארך לפנים ובנשיפה להיצמד על הרגליים. כיפוף קל בברכיים, זרוע דרך הצדדים ובגב הגולגלים למעלה. ונשיפה ידיים מול מרכז בית החזה.
שחרר ידיים למעלה, נשיפה, דרך הצדדים למעלה, שאיפה, מבט למעלה, כיפוף של המרפקים, תנועה של הגוף קדימה, כאשר גוף במוביל לקרקע, משחררים ידיים ונצמדים על הרגליים. שאיפה, משקל על הידיים, מבט לפנים, ואו הרגל רגל, או קפיצה לאחור דרך העברה של המשקל על הידיים. ולכופף מרפקים לרדת למעלה. אגן, טיפה לאחור למעלה, נשיפה, שאיפה לפנים למעלה. נשיפה, אגן. למעלה לאחור, כפות רגליים שטוחות, וכף רגל ימין, קצת להזיז עקב מאחור, פנימה שמאלה, כף רגל שטוחה, ורגל שמאל, הולכת קדימה בין הידיים, מניחים כף רגל, נושפים, ברך שמאל מכופפת 90 מעלות, משתרשים עם הרגליים, מתארחים, ובשאיפה ידיים דרך הצדדים למעלה. מבט למעלה. לשחרר ידיים למעלה, נשיפה, לסובב כף רגל אחורית, לעבר רגל לאחור, לרדת. אגן לאחור למעלה. נשיפה, שאיפה לפנים למעלה, נשיפה לאחור, כף רגל שמאל לסובב עקב פנימה, כף רגל שטוחה, רגל ימין לפנים, שטוחה, שוב מונח לקרקע, מתעוממים, משתרשים עם הרגליים, ושאיפה ידיים למעלה, מבט למעלה. לשחרר ידיים למטה, נשיפה. רגל לאחור לכופף מרפקים. אגן לאחור למעלה, נשיפה. לפנים למעלה, שאיפה. לאחור, נשיפה, ונשארים כאן. מבט לפנים, כיפוף קל בברכיים, ואו רגל רגל, או קפיצה עם העברה של המשקל אל הידיים. מניחים, מתארחים קדימה בשאיפה, נשיפה נצמדים או מתקרבים לרגליים, כיפוף קל בברכיים, ואז דרך הצדדים. עולים בגב הגול, כף יד עם כף יד, נשיפה מול מרכז בית החזק. ועוד אחד. משחררים ידיים, ו... כאשר ידיים יורדות, אנחנו יורדים גם למטה. נוגעים עם הידיים בקרקע, וידיים דרך הצדדים למטה. שאיפה. נשיפה ליישר רגליים, להניח ידיים ולהיצמד על הרגליים. שאיפה, גוף ארוך קדימה, ואו רגל רגל, או עברה של המשקל לידיים. לאחור, לרדת למטה, אגן לאחור למעלה, שאיפה לפנים למעלה. נשיפה גל לאחור. רגל שמאל עקב פנימה, רגל ימין לפנים. 90 מעלות בין שוק ימין לקרקע, ובשאיפה עוד.
והשפע להניח, סיבוב של כף רגל שמאל, ימי לאחור, צ'טורנגה, אגן למעלה, סרפה, שאיפה, אור ומוק, נשיפה, עד ומוק, כף רגל ימין, תקף פנימה, כף רגל שטוחה, שמאל לפנים, 90 מעלות בין שוק לערך, ושאיפה עולים, דירה בדרה, ירידה, נשיפה, סיבוב של כף רגל ימין, שמאל לאחור, צ'טורנגה, אגן למעלה, סרפה, לפנים, שאיפה, אורלומוק, לאחור, ארמוק, נשארים, נושמים עמוק, ולאט. מבט קדימה, כיפוף קל בברכיים ואו רגל רגל, לפנים או בקפיציים או בראשי משקל על הידיים. מצמידים, גוף קדימה שאיפה, נשיפה למטה, ואז כופף ברכיים ובלי לעלות, רק ידיים דרך הצדדים למעלה, מבט למעלה. ובנשיפה עולים, ידיים דרך הצדדים למטה, ומול מרכז בית החזה. עצמו עיניים. והופ. לשחרר ידיים בעדינות, רגל ימין, לנתק עקב, לסובב 90 מעלות החוץ הדרך ולהעביר כף רגל ימין 90 מעלות ביחס לכף רגל שמאל, בעונות של רגל שמאל, בקו אחד, בעונות של רגל ימין, בקו אחד עם בעונות של רגל שמאל, עקב גבוה למעלה. יד ימין למעלה בשאיפה, שמאל מאחורי הגב, כיפוף של המרפקים, מנסים ליצור מנעול. לסובב פנים, שמאל, שאיפה, נשיפה לרדת עמוק שמאל, פתיחה של צד ימין של הגוף. שאיפה מתרוממים, נושפים בתנוחה. בשאיפה מנסים לפתור בית החזה, אגן קדימה, מבט למעלה, הקשתה לאחור. רגל שמאל חזקה. מתרוממים בשאיפה. נשיפה הטיה של הגוף קדימה ולמטה עד הסוף. עולים בשאיפה, משחררים מנעול, משחררים רגל ימין. רגיל שמאל, עקב למעלה, סיבוב 90 מעלות החוצה, להעביר, נעביר לרגיל ימין, בעונות, בקו של הבעונות, עקב למעלה, יד שמאל למעלה משאיפה, ימין מאחורי הגב לכופף מרפקים,
ומנעול. בשאיפה מבט ימין, ובנשיפה הטיה ירידה ימין. שאיפה מרכז, נשיפה בתנוחה, שאיפה לפתוח בית החזק, שוטה לאחור, מבט למעלה, רגל ימין חזקה. מתרוממים בשאיפה, נשיפה קדימה עד הסוף למטה. עולים בשאיפה, משחררים ידיים, משחררים רגל. מכופפים רגל ימין, מנתקים כף רגל, מעלים מעט ברך, מסובבים שוק, מניחים חלק של הקרסול, יותר נכון, השוק. קצת מעל הקרסול מניחים על הירך, טיפה מעל הברך, כף רגל בקרסול מבחוץ, מבחוץ. מכאן שואפים בתנוחה, ובנשיפה עצמות הישיבה, בעצם הזנב לאחור, הטיה של הגוף קדימה, קודם להניח ידיים ימין על הברך, שמאל על הקרסול, מיישרים ידיים, מעריכים עמוד השדרה, ובנשיפה בגוף ארוך מנסים להניח בטן או לקרר בטן ולאשר ידיים לצדדים, מבט קדימה. להניח יד ימין מלפנים, יד שמאל אל כף רגל, שאיפה. נשיפה עם יד שמאל, דוחפים בכף רגל ימין כמה שיותר החוץ הימין ומביטים למעלה דרך כתף שמאל. מבט לפנים, שאיפה, נשיפה, כיפוף של המרפק, מניחים מרפק על כף רגל, מצמידים כף יד עם כף יד, ועם יד שמאל דוחפים ביד ימין, מנסים לבנות קו אחד של העמוד, ומנסים כאן להסתובב עם המבט למעלה דרך כתף ימין. לשחרר ידיים, להניח לפעמים ולנתק עקב שמאל. להניח בעונות של רגל ימין וברך ימין ולעלות, להניח, לעלות, להניח, לעלות, להניח, לעלות, להתיישב, לשחרר רגל ימין, להרפות בתנוחה. אם לנשימה לחזור לסדרה, כמה רגעים בהקשר. וממשיכים מצד שני. רגל שמאלי כופף, לנתק, לסובב שוק, כף רגל וקרסול מתחום של הרגל, ואזור שקצת מעל הקרסול, נמצא על הירך, טיפה מעל הברך. מכופפים רגל ימין,
מתחילים לרדת, עצם הזנב לאחור, עצמות הישיבה לאחור, מניחים ימין על הקרסול, כף רגל, שמאל על הברך, מיישרים ידיים, מעריכים עמוד השדרה, שאיפה, נשיפה לרדת עם הבטן וליישר ידיים. להניח יד שמאל, להניח יד ימין על כף רגל. יד ימין דוחפת רגל שמאל, שמאלה, החוצה, ומבט למעלה דרך כתף ימין. פיתול. מבט לפנים שאיפה. מנתקים יד שמאל, מנסים להניח מרפק על הקשת בסוליה בפנים, וכף יד עם כף יד. ועכשיו עם יד ימין דוחפים על יד שמאל, כדי להעריך עמוד השדרה, להעמיק פיתול, ומי שיכול, מי שבטוח, מבט למעלה דרך כתף ימין. לשחרר ידיים מלפנים, לנתק עקב ימין, להניח בעונות, ברך ימין, ברך שמאל. לעלות חזרה, לרדת, שאיפה, לעלות ושאיפה. לרדת, שאיפה, לעלות ושאיפה. לרדת, שאיפה, לעלות. נשיפה, להתרומם, לשחרר רגיסמי, ולעקוב. ותרגיל הבא, מכופפים רגל ימין, מעלים רגל ימין ומנסים למקם עקב ימין, גבוה לכיוון מפסעה, כף רגל נצמדת, שטוחה וברך הצידה. וכאן השתרשות עם רגל שמאל אל הקרקע, כפות ידיים מול מרכז בית החזה, בריק שסן, מוחות העץ. הזו, אנחנו מביאים יד ימין אל הברך וכף יד כלפי מעלה. יד שמאל משתחררת, עולה דרך הצד למעלה בשאיפה, ובנשיפה אנחנו מנסים לרדת כמה שיותר למטה עם הגוף. בשביל לאזן את הגוף אנחנו אומרים לקחת אגן לכיוון הנגדי. רגל ימין דוחפת צד הפנימי של רגל שמאל, וכך אגן שמאל, וגוף בהטייה יורד ימין. מכאן אנחנו מתאוננים למעלה יחד עם רגל ימין. שאיפה. ידיים בקו הכתפיים, וברך ימין, כמה שיותר למעלה, לא יד אלא ברך, אלא ברך אל היד.
שאיפה בתנוחה, נשיפה בערך קדימה, ידיים קדימה, להפוך ידיים כלפי מטה, ימין מעל שמאל, ללפף עמוד, ימין באלכסון יורדת ומתלפפת מסביב לרגל שמאל. אם אתם לא יכולים ללא עזרה של הידיים, תעזרו לעצמכם עם הידיים, ואז תצרו לפוף שמאל מעל ימין, ולרדת למטה, ולעלות. לרדת, ולעלות, לרדת, ולעלות, לשחרר ידיים, לשחרר רגליים, ולהרפות. וצד שני, לכופף שמאל, לנתק שמאל, ולהביא שמאל לריקשסן. כף רגיל מעקב כמה שיותר גבוה, שטוחה, ברך פתוחה הצידה. ידיים מול מרכז בית החזה. משחררים שמאל כלפי מעלה על ברך שמאל, ימין למעלה בשאיפה, ובנשיפה מתחילים לעטות גוף, כל אחד לפי יכולתו, אגן בשביל לאזן את הגוף הולך ימינה, רגל שמאל תוחף את צד הפנימי של רגל ימין, וגוף בהטייה יורד שמאל. בשאיפה עולים ידיים בקו הכתפיים וברך שמאל כמה שיותר גבוה. קדימה ברך בידיים, מסובב ידיים כלפי מטה. מי שיכול ללא עזרה ללפף רגל שמאל, קודם סוגר ידיים, ואז שמאל יורדת למטה באלכסון וללפף מסביב. או להיעזר קודם בידיים, ואז ללפף ידיים. למטה, שאיפה, עלייה משאיפה. שאיפה לרדת. ולעלות. לרדת. ולעלות. לשחרר הרגליים. לשחרר ידיים. ולהרפות. ואם חשבתם שזה בסוף הסדרה, אז לא ניחשתם. יש לנו עוד המשך. עבודה עם חצי לוטוס. מי שלא יכול לעשות עם חצי לוטוס, יחזור על הווריאציה עם ברך מכופפת וכף רגל וקרסול מחוץ לברך. רגל ימין. אחיזה, לקרב אל הטבור ולהוריד בעדינות כלפי מטה, ברך מטה ולאחור. כף יד עם כף יד מול מרכז בית החזה. מכאן לפתוח ידיים בשאיפה. נשיפה נמסקר מוברה, לעצמית בין השכמות, או ליחוז במפיקים הנדיעים. ובשאיפה פתיחה של בית החזה מבט למעלה.
ישר, טיפה לכופף רגל שמאל, לעטוף גוף קדימה, לרדת עד הסוף למטה, ומי שיכול, ליישר רגל. מכאן, יד שמאל יורדת אל הקרקע, ויד ימין אוחזת מי שבחצי לוטוס, בוא ימי, ומי שבווריאציה הפשוטה יותר, תופס בצד שמאל של הגוף. ומנסים לרדת כמה שיותר למטה. ובווריאציה מתקדמת יותר, יד שמאל אוחזת בקרסון שמאל. כאן, מניחים יד שמאל, ומי שעובד עם חצי לוטוס, מתרומם למעלה, בלי לשחרר. יד שמאל מול מרכז בית החזה. לשחרר בעדינות. רגליים יחד. צד שני, ועכשיו זה האחרון. לכופף רגל שמאל, להכין רגל שמאל לחצי לוטוס, או וריאציה פשוטה יותר להניח כף רגל וקרסון מחוץ לברך. ברך שמאל למטה ולאחור. רגל ימין חזקה. ידיים מצדדים שאיפה, רוטציה פנימית, תנועה דורסלית, ידיים לאחור, כיפוף של המרפקים, כף יד עם כף יד, וכולם מנסים להגיע לפתיחה של בית החזה, ומבט למעלה. מבט קדימה, טיפה לכופף ברך ימין, יורדים למטה ומנסים ליישר רגל ימין. לשחרר יד ימין ואו לתפוס חצי לוטוס, או לתפוס צד ימין של הגוף ולרדת כמה שיותר נמוך למטה אל הרגל. ווריאציה פה קצת יותר מתקדם, אחיזה עם כף יד ימין וקרסול ימין. להניח יד ימין, ובעדינו מתרוממים, ונשים לי לשחרר אחיזה, ויד ימין הוא מרכז בית החזה. משחררים ברכות ידיים ברגל, עיניים עצומות, הרפאיה. בבקשה בעדינות יורדים עד הסוף למטה ובקפיצה הקלה לפסק רגליים לרוחב. עיסוק בין כפות רגליים כפעמיים רוחב הכתפיים, שאיפה בתנוחה, רגליים חזקות, נשיפה תנועה מהאגן, האגן מסתובב, לא ראש יורד ולא כתפיים, אלא אגן זה שמסתובב, ובעקבות סיבוב של אגן גוף יורד למטה. ומכאן אנחנו מיישרים ידיים לכיוון הקרסוליים, או איפה שניתן מגיעים הידיים ומרפים. מרפים מבחינת
מצב של פלג גוף העליון, אבל הרגליים כאן פעילות. הן דוחפות למטה והחוצה. בתנוחה הזו ידיים עולות למעלה, לאורך הרגליים, באזור גב תחתון, משלבים אצבעות, מיישרים ידיים, שאיפה. ועכשיו מי שיכול, שימו לב לעודלים, עודלים מהמצב הזה, מתחילים לעלות למעלה, ועוברות לאחור, ומנסים לסובב כפות ידיים כלפי מעלה, ו... מנסים להעביר ידיים עוד יותר קדימה, ומי שעם הראש למטה, מעביר ראש פנימה בין הרגליים, כדי לאפשר לידיים לרדת יותר למטה. משחררים ידיים קדימה, שאיפה. במשיפה, קפיצה עם הצלבה של הרגליים, כאשר רגליים מלפנים. מכופפים ברכיים, מניחים ברכיים על הקרקע, ומתיישבים בין האחרים. כפות ידיים על כפות רגליים. ולהפות בתנוחה. ידיים דרך הצדדים למעלה בשאיפה, לשלב אצבעות, שאיפה בתנוחה, ובנשיפה, הטיה של הגוף שמאלה, אנחנו מקרבים או מניחים מרפק שמאל את סוליית כף רגל, ימין בקשת הפנימית. מרפק ימין שואף להיפתח כמה שניתן לאחור ולא יורד קדימה ולמטה. עולים בשאיפה, משחררים ידיים, יד ימין, סליחה, יד שמאל, אוחזת מסביב לבוען שמאל, ויד ימין עוברת מאחורי הגב, ואו שהיא תופסת בבוהן ימין, או מניחים יד על צד שמאל של הגוף. מתארחים בשאיפה.
ונשיפה פיתול עמוק דרך כתף ימין. משחררים למרכז. ידיים לפנים. ולרדת עד הסוף. להניח סנטר או לקרב סנטר. לשלב אצבעות על האור. ואו שאנחנו מניחים מרפקים או מנסים עם משקל הגוף להוריד מרפקים כמה שיותר למטה. אין מאמץ בידיים. ידיים הם רק משקולת. משחררים ידיים, מתרוממים, מנסים לנתק כפות רגליים ומנסים ליישר אותם בהצלבה. ובאמצעות הידיים מנסים להעמיק הצלבה, רגליים נשארות. ועכשיו אנחנו מנסים לשחרר אחיזה ולהישאר במצב הזה של הרגליים, ידיים מגבלות, להחזיק רגליים ישרות בהצלבה מקסימלית. לפתוח רגליים בשאיפה, להצמיד אותם. להניח ידיים, לאט מורידים רגליים, שאיפה, נשיפה להפעיל ידיים, אם אפשר להרים אגן ולהביא גוף אל הרגליים. להניח אגן, לכופף ברכיים, שוב להצליף, ידיים לפנים, מתרוממים וקפיצה לרוחב. שאיפה בתנוחה, נשאיפה לרדת למטה, ידיים לקפסולה. ידיים עולות באזור של גב תחתון, לשלב אצבעות הפוך, ליישר ידיים למעלה, שאיפה. ומי שיכול, סיבוב של המנוי למעלה הגודלים ולנסות להוריד למטה עוד יותר. משחררים ידיים מלפנים, שאיפה וקפיצה עדינה, הצלבה בין הרגליים, שמאל מלפנים. מניחים ברכיים, פותחים שוקיים,
ומתיישבים בעיני הכיוון. ידיים דרך הצדדים למעלה, שאיפה, לשלב אצבעות. ובנשיפה, התאי הימין, מנסים להניח מרפק על האמצע של קשת הפנימית של כף רגל. תנסו ממש עם המרפק, אם אתם מגיעים להגיע לאזור הרגיש וללחוץ עליו. נסו להימנע מהורדה של המרפק שמאל קדימה, אלא להפך, לפתוח אותו כמה שניתן למעלה לאחור. עולים בשאיפה, משחררים מנעול. ויד ימין מוחזת מסביב ליבו הימין. יד שמאל מאחורי הגב, ואו שהיא אוחזת מסביב ליבו שמאל, או שהיא מונחת על צד ימין של הגב. התארכות למעלה שאיפה, וביטול עמוק משאיפה. שחרר עליה, גוף למרכז, שאיפה, נשיפה קדימה, קודם להביא עמוק לפנים, לשחרר בגוף העליון על ההצלבה של הירכיים, על הסגירה של האגן, ואז ראש למטה, לשלב אצבעות, ולכוון או להניח מרפקים למטה ללא מאמץ של הידיים. ידיים רק מסה, משקל. יש אחרי ידיים? מתרוממים, מעלים ברכיים, אחיזה בכפות רגליים, מנתקים אותם. שאיפה, נשיפה לנסות ליישר רגליים, ועם הידיים להעמיק הצלבה של רגליים ישרות. זאת אומרת, ימין דוחפת רגל שמאל ימין, השמאל דוחפת רגל ימין שמאל. ועכשיו אנחנו מנסים לשחרר אחיזה ולהחזיק רגליים ישרות בהצלבה עמוקה. לשחרר הצלבה להצמיד רגליים, חוזרות מגבילות. להניח ידיים שאיפה. נשיפה להניח רגליים, להוציא עצמות הישיבה לאחור, ונשיפה הבאה להפעיל ידיים, להרים אגן, לעטות גוף קדים. לשחרר אגן, לכפות ברכיים, לעבור לישיבה נוחה. כפות ידיים כלפי מעלה, עיניים עצומות. בואו
עכשיו אנחנו נעבור לכמה פרנה ויאמות, טכניקות התרחבות אנרגטית. מתחילים עם קפלבטי, דרך נחיר שמאל. אגודל ימין, סוגר נחיר ימין, אצבע ואמה על המרכז בין הגבות, דרך נחיר שמאל, 64 נשיפות. יד שמאל בשביל המודל, 64. ימין בשיבה מודה, שמאל נסיקה גרם מודה, סוברים מחיר שמאל, מחיר ימין פתוח. 64, קפה לקחת לדרת מחיר ימין. בבקשה. סט הבא, קפה לקחתי דרך שני נקיריים, 64, ריכוז בין הגבות. בבקשה. אנחנו עוברים למסטריקה. קודם נושמים דרך מחיר שמאל. אנחנו נושמים 32 מסטריקה. בסיום שואפים עמוק, הצרת הנשימה, דבי בנק, מולה, ג'רנחה. מחזיקים כמה שניתן, משחררים, מרפים יד. 32 בסטריקה, דרך מחיר שמאל, שאיפה נוספת, קומבקה, דליבנח, ג'לנחר, מורה, ושחררו יד ימין ושיבה מודל. בבקשה.
סט הבא, 32 בסטריקה, דרך מחירים, 32, שאיפה נוספת, קומבקה, דיבנק, מחזיקים כמה שניתן, ומשחררים יד שמאל ומתבוננים. בבקשה. סט אחרון, 34 בסטריקה, דרך שני מחיריים, ריכוז בין הגבות. אנחנו שואפים עמוק, אחרי 32, עוצרים די בנדחה, זרד ברמור, נושפים את כל האוויר החוצה, ומסיימים בעוד קומבקה אחת, קומבקה ריקה ללא אוויר, עם די בנדחה, זרד חר, מול הודיעה. משחררים, מורידים, משחררים, מרפים מנעולים, שואפים ונשארים בריבונות. בבקשה, ובסטריק הריכוז בין הגבות, 32. מתחילים. Thank you.
כשסיימת פה מודרה של הידיים, אסור לשחרר כל סוגי מאמץ, לא חוץ ממה שאתם צריכים בשביל לשבת בגב זקוף, ועדיין ללא מאמץ. תאפשר לעצמכם לשקוע למצב התודעתי מאוחד. כל מי שמרגיש צורך מתחיל מאוד ברכות כדי לא ליצור מילים במצב שהגענו אליו. עוברים לשבס.
מוכר לסיום של התרגום. כל אחד בזמן שלו, בקצב שלו ובדרך שלו. יעבור לישיבה. נסיים כאן. תודה רבה לכם, אוהבים.